לפניכם וערב שבת שלום. אנחנו רוצים לדעת מה הטעמים למלחמה הזאת שמתרחשת ובאה עלינו, שהיא מלחמת גוג ומגוג, שאלפי שנים דיברו עליהם כל אומות העולם, בעברית מלחמת גוג ומגוג, באנגלית ארמגדון. מחילה, מה הטעמים למלחמה הזאת? וכך כתוב בנביאים, בחז"ל, וכך גם אומר הגאון הרב מאיר אליהו שליט"א. יש ארבעה טעמים: אחד, להיפרע מאומות העולם על כל מה שהם עשו לנו במשך כל הדורות, ולכן גם היה צריך לגלגל בגלגול את כל אותם ראשי ממשלות ומדינות ונשיאים ומלכים שהיו דאז ועינו את עם ישראל, נבוכדנצר, פרעה, טיטוס וכדומה, כדי שגם הם היום יהיו ראשי המדינות והקדוש ברוך הוא יבוא איתם חשבון. שתיים, לברר את הערב רב וצונאי ישראל ולהוציא אותם מתוך עם ישראל, כמו שכתוב בדניאל, רבים התלבנו באותו עת, בעת הזו. שלוש, לקדש את השם של הקדוש ברוך הוא בעולם על ידי אותות מופתים, היינו ניסים, כמו שכתוב, התגדילתי והתקדישתי, כך כתוב על אחרית הימים. ארבע, שאנחנו נרצה את הגאולה, כי אם אנחנו יושבים על סיר הבשר והכל בסדר, אין שום עניין שאנחנו רוצים בגאולה. אבל מתוך הצער, מתוך הצרה, מתוך החושך והמצוקה שעם ישראל עוברים, סליחה, ככה אנחנו יותר רוצים את הגאולה שמתקרבת ובאה אלינו עכשיו. יראו עינינו, ישמח ליבנו, בעגלה, בזמן קריב, ונאמר אמן כעת, אמן.